שלום רב, אני הרב יוסף, אני מלווה אנשים בדרך לעצמאות, משכיר לעצמאי. פה אנחנו נמצאים כרגע בשבוע בכתיבת ספר באילת, בווילה, אנחנו 5 אנשים פה. פעם ראשונה שלי שאני עושה פה כתיבת ספר שעושה בכלל, וכל התהליך הזה היה מאוד מאוד חזק מבחינתי. התחושת בידוד הזאת שיש לך את הזמן לכתוב ספר בלי הפסקה, ואתה מלווה באנשים שכולם זאת המטרה שלהם והם עצמאים וכל אחד תורם לך בעצם בידע שלו לתחושת הסיפור בעצם, וזה היה חוויה מאוד משמעותית. עשינו בין היתר טיולים, שטח, דברים מגניבים, וזה ממש כאילו לשנות מנטליות, מקבלים זוויות חדשות ממש, כאילו אתה יוצא מהשגרה ומבצע את הדבר הזה. אני לקראת סיום כתיבת ספר, דבר שבאזרחות, תוך כדי העבודה, לא הייתי מתקדם 10 עמודים. תגיד, מה אתה עושה בכלל בחיים? אני בדרך כלל עצמאי, אני הולך להיות עצמאי. פיתחתי כבר את כל כיוונתי את כל הכיוונים לזה. הייתי אחרי 10 שנות קבע, וזה תהליך מאוד חזק מבחינתי. אז בספר שאני כותב, אני מספר על כל התהליך. בעצם בכל הניסויים שעשיתי, ונכוון את זה ככה לאנשים שיהיה להם דרך יותר קלה, מ10 שנים, שיהיה יותר מהיר. כלומר, אתה עובר את התהליך שאתה כותב עליו בספר, זה הסיפור האישי שלך? בדיוק. מהמקום שבו אתה היית כשכיר בקבע, והיום אתה הופך בעצם לבעל עסק בקרוב. נכון. מתי אתה משתחרר? 12 לראשון. שזה? עוד כמה זמן? חודש פלוס. חודש וחצי. אוקיי. מתרגש לקראת המעבר? מתרגש. ותגיד, הספר שאתה כותב הוא חלק מהדברים שעזרו לך לחקור את הנושא של... מאוד. שבעצם אתה עובר בעצמך. מאוד. כשאתה כותב את הדברים שאתה עובר, זה גם מחלחל יותר, כי אתה יותר מתמקד, אתה שם לב לדברים שלא שמת לב אליהם, כאילו שפתאום אתה מנתח את כל הדרך, שזה מאוד עזר. אתה יודע קצת קדימה מה הולך לקרות? בעסק, איך לפתוח אותו, מה לעשות, מה הולך לקרות בשלב שאתה משתחרר? אני אמשיך לעשות דברים שעשיתי בזמן שירותי, גם לכוון אנשים ולמצוא מה הם רוצים בעצם לעשות. אוקיי. לכוון אנשים לזה. ועכשיו בעזרת התהליך שעברתי ושכתבתי את הספר, כתבתי את זה, זה נותן יותר מסגרת, יותר תחושה של אני יודע מה לעשות, שיש לי מין מסלול כזה. כן. פעם זה היה כאילו נטו על פי בן אדם, הייתי מכוון שיחה, עושה דברים, עכשיו זה מובנה יותר, עושה את זה יותר מסודר. עכשיו תגיד, למי אתה ממליץ לעבור את השבוע הזה, תהליך כזה של כתיבה של ספר? איזה אנשים? כולם, כאילו אנחנו ראינו פה מגוון של אנשים, זה בוגרים, צעירים, כולם, כאילו זה מתאים לכל אחד שרוצה להוציא את מה שהוא חושב עליו, מה שהוא מאמין בו, לכתוב עליו ספר, לעשות דברים, אם לפתח עסק שכרגע נמצא לו, אם למטרת עסק עתידי, אם למטרת סתם תחביב, כל דבר זה יכול להתאים לכולם. תגיד, הספר שכתבת, היה לך קשה לכתוב אותו? היה קצת קושי. נתקלת בקשיים בתהליך? היה קצת קשיים בתהליך. כי יש הרבה אנשים שמסתכלים על המוצר הזה, ספר בשבוע, וחושבים אם זה לא אפשרי, איך אפשר לכתוב בשבוע ספר? זה אפשרי, זה מקום שנותן לך, אתה גם מתייעץ עם הרבה אנשים שעברו את אותם תהליכים. היינו אנשים שבכתיבת ספר שני, והיינו אנשים בספר הראשון, והיה בן אדם שבספר ה-20 נראה לי, אז יצר תחושת הכוונה שאנשים יכלו לכוון אחד את השני. ובגלל זה תהליך שלא כדאי לעשות אותו גם לבד. כאילו, הייתה לי את האפשרות לעשות את זה תהליך אחד על אחד, אבל עצם זה שהיינו בשבוע וראיתי עוד הבאות, עוד סוגי אנשים, אז זה מאוד עזר לי. אתה מכיר אנשים שכתבו ספרים מעבר לאנשים שהיו פה? חברים, משפחה, אנשים בסביבה הקרובה שלך? לא. לא. אתה יודע כמה זמן בדרך כלל לוקח לאנשים לכתוב? מסיפורים שאנשים מספרים לי, 3, 4, 5 שנים. תשמע להם שבוע, בתור חודש זה יהיה בחנויות. מה? אנשים עושים לי ככה. לא מאמינים. לא מאמינים. עד שאני לא יודע את זה מטפס, אני גם לא אאמין. ולמה אתה חושב שזה קרה מעבר לעניין שאנחנו יושבים פה שבוע ובעצם עובדים כל הזמן על הספר? כי אתה יוצא זורק את כל הבעיות שלך ואתה נשאר נטו במקום כזה. כאילו, מקום קסום אפשר להגיד,
נטו מתמסר לזה. רק לכתיבה ושואב הרבה רעיונות. ואיך אתה מרגיש ברמה האישית? תרם לך ברמה האישית שלך כבן אדם? מאוד, מאוד מאוד מאוד. במה? תחושת כיוון, תחושת שלווה. בעצם זה היה שבוע מאוד שלב, עברתי פה דברים קצת קשים, אבל מבחינה נפשית הייתה לי יותר שלווה. כן. וזה עזר לי מאוד לכתוב, שבזמן אפילו תוך כדי סרט או דברים באזרחות שתנאים טובים, בית קפה, למה לא לשבת, לכתוב קצת, שלא היה לי הספק. עד לפני שנכנסתי לפה לא כתבתי מילה. עכשיו הגעתי כבר ל-8,000. מתי אתה מסיים את הכתיבה? מאמן שעד מחר, מחרותיים, ככה. מדהים. אחלה, תודה רבה. תודה רבה לך.